아이언님, 뭐 보셨어요? 예, 맞아요. 또. אני אבא לשלושה ילדים, אני נשוי כבר עומת 11 שנים ובבית חכה למשפחה שלא רואה אותי לפעמים שבוע, לפעמים שבועיים, לפעמים יותר. את האמת, המשפחה לא כך יודעת שאני אמור לבוא ובואו נראה אם יגיב, בואו ניכנס פנימה. שלום! מה שלום כולם? מי חלק אותי הכי חזק? תה שלום. אוהבים את אבא? כן. אוהבים את אבא שהוא מפקד? כן, מאוד. כן, כמו שהשנתי את זה, תמיד רציתי את אבא. בצבא לומדים מה זה משפחה, מה זה רעות, מה זה באמת עוצמה של ביחד, מה זה ערבות הדדית. מהרגע שהייתי הורה, הייתי מפקד הרבה יותר טוב.